אופק ראשון. במשך שש שנים, מכיתה א' ועד כיתה ו', סבלה אופק ראשון מחרם אכזרי שהובילו ילדי כיתתה. למרות גילה הצעיר, היא עמדה באומץ על כבודה ועל מקומה. היא בחרה לחשוף את סיפורה ולהפוך את החוויה הקשה למקור של כוח ושליחות. כיום היא פעילה להעלאת המודעות למכה הנוראה של החרמות, הביוש, השיימינג בבתי הספר. היא מרצה בבתי ספר ועומדת בראש סיירת החרם של תוכנית הטלוויזיה הצינור. אופק, נערה צעירה, חוללה במו ידיה מהפכה החברתית. תעלה המשואה! אני אופק בת יצחק וזיו הראשון, מסיעה המשואה הזו לכבודנו, לכבוד הילדים והילדות שנמצאים ושהיו בתאום שנקראת חרב. ילדים שקופים שמרגישים שהם לבד בעולם, שאין להם אדמה מתחת לרגליים, שלא מוזמנים, שלא עונים להם לטלפון. זו לא אשמתכם, זו לא אשמתנו. אתם נפלאים ואני מחבקת אתכם. תקשיבו למחיאות הכפיים. כולם מחבקים אתכם. לכבוד הילדות והילדים שעומדים באומץ גם מול הילדים הכי מקובלים ולא מחרימים. אתם גיבורים. אתם מצילים חיים. לכבוד המשפחות, אתן שמזכירות לנו ברגעים הכי קשים שאנחנו שווים, שאנחנו אהובים. בלי המשפחה שלי לא הייתי כאן עכשיו. אז אהובים שלי, תישארו חזקים. יום אחד אתם תגיעו מהמקום הזה לדברים גדולים. אני מבטיחה לכם. אל תיתנו לאף אחד לכבות את האש שלכם. ולתפארת מדינת ישראל.